שלום לכולם, אני שלומי מימון, אנחנו נמצאים פה באוהל המאבק בבאר שבע. אני הצטרפתי למאבק הזה לפני שבוע וחצי. יש לי פה אוהל ואני יושן פה כי אני לא מבין דבר אחד כזה, למה אני בן 28 ואני צריך לגור עם אמא שלי. זה עושה בעיות בבית, יש לי חברה והיא דורשת ממני להשכיר בית והיא לא רוצה שאני אשכיר בית עם שותפים, ואני בן אדם נורמטיבי, אני מרוויח 4,500 שקל ואני משלם שכירות 2,500 שקל, נשאר לי 2,000 שקל בחודש מחיה ומה לחיות. אני חושב שהמאבק הזה הוא לא רק של הסטודנטים, הוא גם מאבק שלנו, של מי שלא לומד, לא מצליח. נהייתה מציאות כזאת בארץ ישראל שאי אפשר לקנות בית. גם אם אתה עובד, ההחזר של משכנתה על כל 400,000 זה 2,500 שקל. היום על כל בית רוצים 1,000,000 שקל. ההחזר של משכנתה על 1,000,000 שקל זה 7,000 שקל. מה אנחנו צריכים לשלם 7,000 שקל במשך 20-25 שנה? מה זה הגזירה הזאת? אני לא מבין. זה מה שאני אומר, וכולם מוזמנים להצטרף למאבק הזה, וגם בן אדם שעובד לא יכול לעמוד בסחירות, וגם אם הוא קונה בית אז המשכנתה רודפת אחריו כל הזמן, כל החיים. ומה אנחנו מבקשים? אנחנו לא מבקשים צדקה, לא מבקשים שום דבר. אנחנו מבקשים דיור בר השגה. אנחנו אנשים ששירתנו בצבא, תרמנו למדינה הכל, ואנחנו מבקשים שיתייחסו אלינו בכבוד. אנחנו רוצים רק לחיות, זה מה שאנחנו רוצים, לא יותר, לא ברמת חיים גבוהה. רוצים בית, זה הכל. אני לא מבין למה אני בן 28 ואני צריך לגור עם אמא שלי, זה הכל. תודה. תודה רבה, מאוהל המחאה בבאר שבע.